שיש לי 400 גרם, פלסטלינה של 400 גרם, אני שוב פעם, אני פותח אותה, כמו מקודם. רק שהפעם אני צריך לקחת בחשבון שיש פה 100 גרם פחות מהשני, זאת אומרת, אם אני מחלק את זה בחלקים, אז יצא לי בעצם 24 חלקים שווים באותו גודל של 1 ל-30. ולכן ה-400 גרם מתחלק ל-24 חלקים. וככה אני בעצם עושה. כל חלק הוא 4 סנטימטר, ולכן אני עדיין עושה בדיוק אותו דבר. אז החיתוך הוא כזה, הוא הפעם לא ל-3, כי הוא הרבה יותר ארוך. לכן אני חותך אותו באמצע, ל-2. וככה יש לי בעצם 8 סנטימטר מכל צד. וחותך עוד פעם ל-2. שזה בעצם ה-4, בדיוק באותו גודל של זה. אוקיי, הם באותו גודל עכשיו. הפעם אני חותך למעלה, בקו הלמעלה יש לנו 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. זאת אומרת, ה-6 שיש לי כאן הוא לא כמו ה-5 ממקודם, ולכן אני אחתוך באמצע 2. כל 2 אני אחתוך, אני אהפוך, פה יש לי 4, 1, 2, 3, 4, אני אחתוך באמצע של 4. הוא יראה כזה. הוא יראה קצת שונה מהשני, אבל בסך הכל הם שניהם בעצם באותו משקל. הם שניהם בדיוק באותו משקל. כשאני רוצה לחתוך 1 ל-60, אז שוב פעם אני אחתוך אותו ל-2, ל-4, ל-8, בדיוק אותו דבר. כשיש לי 250 גרם, שזה השקית הזו. היא קטנה יותר, אבל היא בדיוק כמו ה-500, כי היא בעצם יוצאת בדיוק חצי בגובה. זאת אומרת שאני אחתוך אותו, אני אחתוך בדיוק אותו דבר כמו מקודם, אני אשמור אותו בתוך השקית כדי שיהיה לי יותר נוח. גם פה אני אחתוך בדיוק כמו שחתכתי את ה-500. אני בעצם אחתוך אותו לשליש. שליש, ועוד שליש. כל אחד מהם אני אחתוך על הקווים, זאת אומרת יש לי בסך הכל 5 קווים, אני אחתוך את הקווים 1, 2, 3, 4 ו-5. עכשיו אם אני אמדוד, אני בעצם אראה שהם בעצם באותו גודל בדיוק, ואותו דבר גם לגבי ה-400. כל שאר החיתוכים הם בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, אם אני רוצה 1 ל-60, אני אחתוך עוד פעם ל-2. אני רק לוקח בחשבון שאם אני צריך לכיתה שלמה, אז אני צריך 2 חתיכות כאלה, ופה אם אני צריך לכיתה שלמה, אני צריך 1 ורבע, כי זה לא מספיק. עד לכאן החיתוכים. כל שאר הדברים אני אראה תוך כדי היצירות עצמם. בהצלחה.
כל שאר הדברים אני אראה תוך כדי היצירות עצמם. בהצלחה.